כל המקום להיות ולהשתולל ולגמרי מקום הזה שכל כך אפילו לא ידעתי כמה אני צריך את זה. גילוי עצמי מקורי ומטורף, ומאיר בן אדם נשמה, וכיף איתו ומרגש איתו ושובב איתו, ומתוך זה מתגלה وحشة نفس وحشة نفس אני אורן סוף, אני מצחיק ומרגש ומפתיע וכואב ומלא מלא רגשות ומלא חוויות ומלא הפתעות שהן מחזירות לחיים ממקום הרבה יותר פשוט וחמוד. כתר עליון, שם המיוחד, יוד ה' ו' ה' אורן סוף. לשחרר רסן ולשחרר הגנות בצורה הכי מדהימה בעולם. ממש הרגשתי שפגשתי את עצמי וכל מיני חלקים בי שלא פגשתי לפני, ופשוט היה מדהים.